שלום, שמי יהודה לוי, ואני משחק את שר פדידה. הדמות שלי קודם כל אוהבת את עצמה. ספורטאי בנשמתו, יש בו מלא צבעים, הוא גם בן אדם רגיש, הוא גם בן אדם אימפולסיבי. הוא גם בן אדם עם פתיל קצר, הוא גם מניפולטיבי, הוא יודע בדיוק להשיג את מה שהוא רוצה. בן אדם שבסופו של דבר מטרת העל שלו זה לעשות היסטוריה. העונה השלישית נפתחת בזה שסאר פדידה הגיע למנצ'סטר יונייטד ומביא אותם לגמר. הוא אוהב את ליאן, הוא קצת בהרגל עם ליאן כבר, נורא רוצה שזה יעבוד. היחסים שלהם הם כאילו נורא קליפתיים, זאת אומרת הם נורא חיצוניים, ומשהו שם חסר, משהו שם מתחיל לבעבע. והכי חשוב זה שאני פשוט לא, כיהודה לא שופט את הדמות, כי לפעמים יש מלא דברים שהוא עושה שיהודה לא היה עושה. סתם הוא נגיד ילך מכות, אז הוא לא, אני יהודה לא באמת ילך מכות, אני לא אגיע למקום הזה, אני אעצור רגע לפני. וזהו, זו דמות מעניינת, בשרנית, שאני אוהב לנגוס בה ואוהב לשחק אותה, ואני מגיע לפה מאושר ופשוט כיף לי על הסט. 1-0 לך.